לפני שנראה טבלה מאוד מעניינת, מאוד משמעותית, הרפואה של קורונה, אמרנו הרבה פעמים שקורונה צריכה להיות עם כף, בגלל שזה כף של כתר ושל קראון. כן, קורונה זה מלשון קראון וכתר, ידוע, זה השם קורונה. כן, קורונה, אז חיפשנו את הגישה הכי טובה של קורונה עם דלתא. נו, דלתא. תכף נראה שזה משמעות מעניינת. בכל זאת המעניין ביותר, שזה מופיע עם וירוס, כן, וירוס, כלומר, וירוס דלתא, מאוד מעניין. ויחד עם זה, זה מופיע עם התקווה שנעשה תשובה. נו, אמרנו הרבה הוכחות, שזה חלק ממה שצריך להביא אותנו לתשובה, כזה שבוך הוא דואג שנעשה תשובה, נו. לא חזרנו, הקורונה בממשלה החדשה הביאה, עוד פעם את הקורונה, נו, צריך לעשות תשובה, אחרי ממשלה כזאת ברור. בכל זאת, תשובה, דילוק קטן ביותר, עם השנה, מהשפוטר מיליון תשפ"א, והנה יש לנו פה משיח חי, מעניין, מינימלי בתורה משיח חי אולי, מרמז שהוא בתוכנו, רק לעשות תשובה, כמו שרמב"ם אומר, אין ישראל, נגלים לה בתשובה, מעניין שמופיע פה נגף, נו, יודע למה זה למה זה ימשיך הקורונה הזאת? ידוע מה שהזוהר אומר, שנגב זה אותיות גפן, שישראל חס ושלום, מתקלקלים גפן ממסעת הצי הזה, אז יש נגב, הנגב זה תוצאה שהקלקול של הגפן, שישראל מתקלקלים, פוגעים בתורה ומצוות, אומר הזוהר, אז יש נגב, לכן צריך לתת מרצית השקל, ידוע, כן, נגב, אותיות גפן, על יצירוף, נו. המצב היום שיש לנו נגב, שיש לנו גם נגב של ממשלה כזאת. בכל זאת, מה שהדהים אותי, זה התופעה של נבירו. כוכב נבירו, שמדברים עליו הרבה, והרבה רואים בו, הוא מסימן לגאולה, וידוע שהזוהר אומר מפורסם, שלפני יביאת המשיח, יהיו זה בשמיים ככה מין תופעות מעניינות, היום קצת בארץ יש שיטפונות דברים על הבעל, כן, נבירו, כוכב שהרבה מתייחסים אליו, ומעניין הדילוג הכי קטן של הכוכב הזה, עם פסוקים מתאימים, כוכבי השמיים, נו, מי יודע. כל זאת מה שבשבילנו חשוב זה מה זה דלתא, כן, בגאולה בעיתה, תפשין מפיים, מה זה דלתא, מה זה? אם כן נסתכל ונראה משהו מדהים. זה בנוי על בני יששכר. בני יששכר אומר על המילה דלת, דלתא דלת, דלת ודלת, כן? בכל זאת, מה הוא אומר? מפורסם שלפי הארי הקדוש, אומר ש-12 חודשי השנה מתחלקים לאותיות של הדנות, א', ד', נ', י'. כלומר, אם נכתוב א' במילוי, ד', מילוי ד' נון י' יש לנו 12 אותיות, ממני מה-12 אותיות לקחו החודשים, ניסן החודש הראשון, כלומר אביב, אלף, האות א', נו, צריך ללמוד הרבה בחודש ניסן, אולפן, אייר, למד, כן, גם צריך ללמוד, כן, גם מופיע פה, סיוון, פה, נו, פה, ללמוד עם הפה, כן? חיים הם למוצאים בפה. סיוון נתן תורה. בכל זאת, זה האותיות א'. השלב השני מתמוז. נו, תמוז זה באמת התחלה. זמני, זמני תשובה מהשלושים ובאים. צריך להתחיל כבר מתמוז. אמנם שלושה חודשים, אבל שלושה חודשים. לעבוד על השכל, על השקפה, על המוח, אחרי זה על הלב, הרגש, ואחר כך על המעשה, על המעשה. דרך אגב, מני שלפי ספר היצירה, אלול זה מעשה. ככה שיש לנו פה את השלב המעניין ביותר, ההתפתחות של תמוז אב אלול, זה האותיות ד' תמוז, למד, כמה למד, אב ותו. זה החודש אלול. אומר בני יששכר, נו, מה קורה פה? בחודש אלול
מתעמוז משלמים אותיות דלת, דלת, כן? דלת, דלת. מה זה דלת? לפתוח דלת, אנחנו מתפלים, פותח דלת, דופקי בתשובה, ממש. הדלת מתאים למצב הזה, זה חודש אלול, שבו משלמת הדלת, הדלת נפתחת, לא יומן, זה מתעמוז. אם כן, אומר בני ססחר, באמת זה העבודה בחודש תמוז, שמביאה אותנו לבניין דלת, לתשובה. הגימטריה גם מעניינת, שדלתא זה גימטריה 435, שזה משיח בן דוד עם הכולל, וגם קורונה, הרב שוורץ אומר גם, שמרמז למשיח, בו משיח, נו. למה שכל התהליך הזה, בתקווה, שיביא את ישראל לתשובה, נו, רק כבר אפשר להיפטר מזה, אבל באה ממשלה חדשה ועושה והורסת את היהדות, תורנו, בקורונה מחדש. אם כן, טבלה מעניינת, משמעותית ביותר ואקטואלית לימים אלו. אני בתקווה שנעשה תשובה, יבנם את המקדש והנגף הזה יהפך לגפן. ומעניין, התופעה של ליביר מינימלי בתורה בדיוק פה עם כוכבי השמיים, קרוב לוודאי שמרמז על משהו. בכל זאת, העיקר בשבילנו זה דלתא, אמנם יש לנו בזהו דלתא, נוסעים עם דלתא, אבל כן, התקווה היא שבאמת, שאיכשהו זה יביא אותנו להכרה, אמונה, חזרה בתשובה, ובמהרה נזכה באמת לגאולה שלמה לישראל, לעולם כולו, וזה מה שמצריך מאוד. כן, העיקר תשובה, תשובה לישראל, תשובה לעולם, לצערנו העולם הזה. מה תופס הוא מקום נורא הזה, זה העבירות של שיבת בני נוח, עוברים הפלות, 40 יום היה מבול בגלל הפלות שגרמו, כן, לבלדות, ידוע. נו, שיטפונות היום, גרמניה. בכל זאת, התקווה היא שנעשה תשובה, ואז נזכה לגאולה במהרה בימינו אמן.